בואו נדבר על פיתוח כלכלי ברשויות. המצב היום הוא שרשויות מקומיות מאוד קשה, מהמון סיבות, לעשות פיתוח כלכלי טוב. אני גיא אנגל, אני מנהל פיתוח עסקי בחברה הכלכלית של ראשון לציון. אני רוצה לראות לכם דוגמה מצוינת למשהו שעובד לנו פה בעיר. כל פרויקט, במיוחד פרויקט עם אופי כלכלי, אי אפשר לבצע לבד. שלב הראשון, לדעת לאתר את כל השותפים, לרתום אותם, להושיב אותם לשולחן. אגב, האתגר האמיתי הוא לדעת לתחזיק שותפות טובה לאורך זמן. אז מה השותפות שאנחנו רואים כאן? מבנה רב תכליתי עירוני שמשלב בין פונקציות ציבוריות לעסקים שנותנים שירות לתושב. ומה תושב נהנה פה בעצם? אנחנו מול בית ספר ומעל חינות הקרקעי, יש פה גני עירייה, מעונות יום, בית כנסת, מועדון נוער, מרפאות ועסקים. מה שאומר שבא תושב בבוקר, שמת גדולה בבית ספר, שמת קטנצ'יק במעון, יורד, כוס קפה, תור לרופא, השלמות לשבת. כל זה ללזיז תאריך. דיברנו על שותפויות, אז בואו נדבר על איך עושים ווין ווין. העירייה לקחה קרקע חומה ומקסמה את השטח לעירוב שימושים סופר חכם. המדינה באה ונתנה לעשות פה 20% שטחי מסחר שהחברה הכלכלית מנהלת, וזה רווחי. התושב במרכז מקבל כל מה שהוא צריך במקום אחד. האתגר המשמעותי פה זה ריבוי השחקנים שלכל אחד יש צרכים משלו. עד היום למשל, גן ילדים וסופר לא ישבו באותו מתחם שגם נראה טוב וכולם נהנים. תפקיד שלי זה להבין את הצרכים של כולם ולגרום לזה לעבוד בצורה כלכלית ויעילה. אחלה פרויקט, נכון? אבל יש עוד המון רשויות שאפשר ללמוד מהן. זו בדיוק הסיבה שמשרד הפנים וקרן רש"י הקימו את הקהילה הלומדת לפיתוח כלכלי. אז בואו נכיר את הקהילה. פעם בחודש אנחנו נפגשים כל חברי הקהילה, ללמוד, לשתף וליצור חיבורים מועילים. מה זה שותפות עבורי? שותפות אמיתית נעשית כשמבטרים על האגו. לדוגמה, אצלנו בחבל אלון, יש לנו שטח שכבר כמה שנים רצינו לייצר שם ביג, והבנו שבתוכנית העסקית בעצם, כדי להצליח, אנחנו בעצם צריכים שותפות עם עיריית אילת. זה לא פעם ראשונה שאנחנו עושים שותפות כזאת, למשל גם בשדה התעופה רמון עשינו את זה. עיריית אילת בעצם תיתן לנו את האפשרות לתת פטור ממע"מ, ואנחנו ניתן את הקרקע. כל צד צריך לוותר על משהו, צד שני גם כל צד מרוויח משהו, וזה בעצם מייצר שותפות שהיא win-win situation. שותפות היא כמו גומיה, היא חייבת מתח שיחזיק אותה במצב בסיס של אי אפשר בלי זה. ומי שמנהל את השותפות צריך לדעת איך לשחק עם הדבר. כל כך הרבה ניסיון וחוכמה שהצטברה וקיימת ברשויות המקומיות. היכולת שלנו לפגוש את האנשים האלה לא עכשיו כביקור בעירייה עם מצגות, אלא לראות אותם בסביבת העבודה שלהם, לשמוע על מה הם מדברים ומה הם צריכים, זה מבחינתי אירוע שהוא מיוחד במינו, וזה כיף גדול להיות בחלק מהקהילה הזאת. יש לנו פה כל מיני סוגים של בעלי תפקידים מעיריות, מחברות עירוניות. ברגע ששיתופי פעולה פוגשים אותי בתוך הבית, שאני צריך לעבוד עם גזבר, עם מנהל פיתוח כלכלי, עם חברה עירונית כזאת או אחרת, אז פתאום אני מכיר יותר את השפה שלהם, דברים, כל מיני נושאים של שולחן העבודה שלהם, קצת יותר קל לי לגשת. יש פה כל מיני אנשים עם כל מיני תפקידים, יותר ניסיון, פחות ניסיון, וכולנו, כולנו נתרמים מהקבוצה. נגיד שאנחנו פועלים בסביבה שהיא מאוד מאוד רגולטורית, מאלצת אותנו לחשוב על כל מיני פתרונות שהם יצירתיים והם חדשניים, לקחת כל מיני דברים ותהליכים שהם כבר קיימים, ולחשוב איך אנחנו עושים אותם בצורה טובה יותר שעוד לא נעשתה בעבר. כל נהיה הרבה יותר מצומצם, יותר קטן, יותר מהיר, יותר נגיש. שני וואטסאפים, יש לפחות ליד לפתרון. זה לקחת את כל הרשויות של מדינת ישראל, להגיד אותם ביחד, את כל הזיכרון הארגוני, את כל הניסיון המצטבר, ולעשות את זה נגיש. וזה הכוח של הקבוצה הזאת. בסוף, מה הכי חשוב? הכל חוזר לפיצה. לקהילה. יוסי, אחד זה איתי בכי.